שאלתך באדום. כן, ערב טוב, כבוד הרב. רציתי שתסביר לי בקשר לפיצה עם דג, בקיצור, חלב ודג. למה יש מחלוקת, חצאי זה, וכל הפיצריות מקבלות בדף? ספרדים נמנעים מלאכול דגים עם חלב משום סכנה. למה יש בדץ בפיצריות? יש אשכנזים, בדץ של אשכנזים, שהם לא מקפידים בדבר הזה ואין להם את העניין הזה של התקנה הזאת. אז לכן הם כן מתירים את זה, אבל ספרדים לא. כמו שיש יין שהשיעור שלו צריך להיות לפי הספרדים אחד יין ושלוש מים, סליחה, אחד יין כן ושלוש מים, אבל עושים את זה 50-50 אחוז, ואצל האשכנזים זה אחד ושש חלקים של מים, שש חלקים של מים ואחד של יין. זאת אומרת, מה שאצל האשכנזים זה יין, אצלנו זה שהכל נהיה בדברו. אבל ככה ההלכה נפסקה על פי חכמי ספרד ועל פי חכמי אשכנז, וככה נוהגים. אז לחלק זה טוב ולחלק זה לא טוב. כן, אבל זה בבית, באופן פרטי. לגבי פיצריות זה קצת יוצר בעיה. שום בעיה, מה שאתה יודע שאתה לא יכול לאכול, לא אוכל. לא כולם יודעים, נכנס בן אדם ספרדי לפיצריה, רואה תעודת כשרות. אתה צודק. גם הרבה לא יודעים, זה... נכון, יש גם אנשים נכנסים למקום שכתוב כשר, והם חושבים זה כשר, וזה לא כשר. זה עוד חצי נחמה. זה לא חצי נחמה, זה חצי בעיה. זאת אומרת, הבעיה שיש הרבה אנשים שלא יודעים, לכן צריך לקמוע עיתים לתורה ללמוד. אבל מה לעשות גם שבן אדם נכנס לחנות בגדים, הוא חושב שהבגד שהוא קונה הוא ביטיב ראוי, ומתברר לו אחר כך זה סמרטוט. מה קורה בהרבה תחומים? צריך ללמוד. כשקונים אבל יהלום, לא סומכים על מה שכתוב, נכון? בטח. באים עם אחד מהבית שמבין, והוא בודק, כי יהלומים זה יקר. אבל כנראה שהחיים של יהודי יותר זולים מיהלום. חס ושלום. כן, כי אם הוא לא בודק כמו שצריך לבדוק, זה בעיה. אתה יודע, פעם הגיע רב אחד לעיירה, ושם היה חסר רבנים, פתאום ניגש רב יהודי, יהודי, הוא כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, תגיד לי, העוף הזה כשר או טרף? אמר לו, לפני שאני עונה לך על השאלה, אמר לו, אני פשוט נתקעתי, נכנסתי פה לעיר ונתקעתי בלי כסף, אם תוכל להלוות לי 100 רובל. אז הוא אמר לו, אני יכול להלוות לך? מאיפה אני מכיר אותך בכלל שאני אלווה לך 100 רובל? אמר, אתה לא מכיר אותי? מה, אתה לא סומך עליי? איך אני אסמוך עליך? אני לא מכיר אותך בכלל. אומר, ואיך אתה סומך עליי לעניין שחיטה, אם זה כשר וזה טרף? אתה מבין איך זה עובד? כן. זהו, בענייני כסף כולם יודעים לבדוק, בענייני כשרות הוא אומר, יש מדבקה, אבלה! תודה רבה.